בשנת 1996 נוצרה חברה פרטית בשם ואלב בוושינגטון בארצות הברית. היו לה שני מייסדים והם עדיין המייסדים שלה, אחד בשם גייב ניבל, אם אני לא טועה, והשני מייק ארינגטון. גייב ניבל, הקרוי בשם עכשיו גייבן, עד היום שנת 2017 יצאו להם לפחות מעל ל-45 משחקים, שעכשיו אני אגיד את כל המשחקים שיצאו להם, אבל בקצרה, שחלק מהם לא יופיעו פה, אז אני מצטער מראש. הראשון, בשנת 1998 נוצר המשחק הראשון שלהם, אם אני לא טועה, אלף לייף, משחק יריות מגוף ראשון לפלייסטיישן 2 ול-PC. בשנת 1999 נוצר המשחק טים פורטרס קלאסיק, משחק יריות גוף ראשון למחשב, ל-PC. בשנת 1999, באותה שנה, הספיקו להוציא עוד משחק של אלף מבית אלף לייף אופסינג פורס, חבילת הרחבה למשחק PC למחשב, קונטר סטרייק. בשנת 2000 נוצר המשחק קונטר סטרייק, משחק יריות גוף ראשון לאקסבוקס ול-PC למחשב. בשנת 2000 הוציאו את המשחק ריקוקט, אם אני לא טועה זה ריקוקט, משחק פעולה ל-PC. Deathmatch קלאסיק נוצר ב-2001, משחק יריות מגוף ראשון, PC. Half-Life Blue Shift נוצר חבילת הרחבה נוצרה ב-2001 ל-Half-Life, Half-Life Blue Shift ל-PC. בשנת 2003 נוצר המשחק Day of Defeat. בשנת 2003 משחק יריות גוף ראשון ל-PC וללינוקס. קונטר סטרייק נקרא לזה ככה, קונטר סטרייק זירו נוצר בשנת 2003, משחק יריות מגוף ראשון לאקסבוקס ול-PC. Half-Life Source, משחק יריות גוף ראשון 2004, נוצר ב-2004 למייקרוסופט ווינדוס. קונטר סטרייק סורס נוצר בשנת 2004, משחק יריות מגוף ראשון ל-PC. Half-Life 2 נוצר בשנת 2004, משחק יריות גוף ראשון פלייסטיישן 3, לפלייסטיישן 3, אקסבוקס 360, אקסבוקס ו-PC. Half-Life 2 Deathmatch, יריות גוף ראשון בשנת 2004, PC. Half-Life Deathmatch Source בשנת 2005, יריות גוף ראשון ל-PC. Day of Defeat Source בשנת 2005, יריות גוף ראשון, משחק יריות גוף ראשון ל-PC. Half-Life 2 Lost Coast בשנת 2005 הוא יצא, משחק יריות מגוף ראשון, הדגמת ביצועים, זה מה שכתוב פה בסוגריים בתסריט, PC. Half-Life 2 Episode 1 בשנת 2006, משחק יריות מגוף ראשון ל-PC, לאקסבוקס 360 ולפלייסטיישן 3. Half-Life 2 Episode 2 בשנת 2007, יריות גוף ראשון, PC, אקסבוקס 360 ופלייסטיישן 3, פלייסטיישן 3. המשחק פורטל ב-2007 יצא, חשיבה ופאזלים מגוף ראשון, PC, Xbox 360 ופלייסטיישן 3.
פלייסטיישן 3. טים פורטרס 2, בשנת 2007 הוא יצא משחק יריות מגוף ראשון, PC, אקסבוקס, פלייסטיישן 3 ולינוקס. Left 4 Dead יצא בשנת 2008, יריות גוף ראשון, PC, אקסבוקס 360. Left 4 Dead 2, בשנת 2009, יריות גוף ראשון, PC, אקסבוקס 360. Alien Swarm 2010, יריות תצוגה מלמעלה, PC. פורטל 2, בשנת 2011 יצא המשחק פורטל 2, חשיבה ופאזלים מגוף ראשון, PC, אקסבוקס 360, פלייסטיישן 3, פלייסטיישן 3, אקסבוקס 1, אקסבוקס 1, אקסבוקס 1. Payday the Heist, בשנת 2011 יצא Payday the Heist, יריות גוף ראשון לפלייסטיישן 3, פלייסטיישן 3. בשנת 2012 יצא המשחק דוטה 2, דוטה 2, פעולה אסטרטגיה בזמן אמת, ל-PC, למחשב. בשנת 2012 יצא המשחק קונטר סטרייק גלובל אופנסיב, או כמו שאנחנו קוראים לו בשנת 2017, CSGO. יריות גוף ראשון, משחק ביריות מגוף ראשון, ל-PC, למחשב, לאקסבוקס 360, לפלייסטיישן 3, לפלייסטיישן 3. בעצם גייב ניבל, או כמו שאנחנו קוראים לו עכשיו, גייבן, הוא מנכ"ל החברה. כשפתחו את החברה, השווי שוק היה עומד על כ-2.5 מיליארד דולר אמריקאי, נכון ל-2012. סוג החברה היא חברה פרטית. עכשיו קצת מהמידע על ואלב בעצם. מה זה ואלב? מה זה החברה הזאת ואלב? למי שלא יודע, ואלב היא חברה אמריקאית העוסקת בפיתוח משחקי וידאו והפצה דיגיטלית, ושוכנת בליב, וושינגטון, ארצות הברית. ואלב נוסדה בשנת 1996 על ידי עובדי מייקרוסופט לשעבר, והתפרסמה בזכות המשחק הראשון שפיתחה, Half-Life, ששוחרר בנובמבר 1998. ואלב גם ידועה בזכות סטים, פלטפורמות הפצת המשחקים הפופולרית שלה. ובזכות פיתוח מנוע סורס, בו היא משתמשת בכל המשחקים שפיתחה החל משנת 2004. קצת על סטים וואלב, ואיך הם השתלבו ביחד. ואלב הכריזה על פלטפורמת המשחקים שלה, סטים, בשנת 2002. תחילה היה נראה כי זה פשוט שיטה לעדכון משחקי רשת עבור כלל השחקנים, אך מאוחר יותר התגלה כי סטים משמשת להפצה דיגיטלית של משחקים ומכירת עותקים דיגיטליים של משחקים דרך האינטרנט, כך שניתן להוריד ולשחק בהם מכל מחשב. בנוסף, שירות הסטים משמש גם מערכת ניהול למשחקים רבים ומאפשר צ'אט משחק עם חברים ואתגרים. ואלב הוכיחו תמיכה עבור המשחקים שלהם דרך שירות הסטים. לדוגמה, הם הציעו עדכונים רבים עבור המשחק טים פורטרס 2. הוכללו הוספת מפות חדשות, מצבי משחק חדשים, כלי נשק נוספים ועוד. עדכונים אלו הם חובה וניתנים ללא תשלום. ישנם מעל 2,000 משחקים זמינים בסטים, ובאוקטובר 2010 הודיע ואלב ששירות הסטים הגיע לכמות של 30 מיליון חשבונות משתמשים פעילים. 30 מיליון, אתם מאמינים? בנוסף לכך יש חבילה בשם
סליחה, וו קומפליט. שבה נמצאים כל המשחקים שוואלב אי פעם פיתחו. אז פה הסיכום שלנו. ללא ספק וואלב היא חברה מצליחה, והשתקמה ממשחק אחד לגמרי התפרסמה. אז מה אתם אומרים? הדבר הזה היה שווה משהו מה שצילמתי לכם היום? אז אוקיי חברים, עשו לייק וסאב אם אהבתם, אם לא אהבתם, במקרה שלא אהבתם תעשו אנלייק, תעשו שייר ושתפו אהבה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי! קאט!